יום האחות, המרכז הרפואי קפלן. יום אחיות שמח, שיהיה לך מרבה הצלחה, הרבה שפע, הרבה בריאות, הרבה איתנה, ותודה שטיפלתם לי טוב כמו שצריך, ותודה על כל מה שאתם עושים לי, ו... אין עליך. מתוקי, מתוקי! איך קוראים לך? עומר, אני שברתי את הרגל. כן. הגעתי לפה, ומיד שבאתי, אז האחיות טיפלו בי, ו... עשו את זה ממש טוב, ואז בכלל לא כאב לי, וזהו, וזהו. ותודה. תודה. כן, מרינה? אין ספק שזה אכן יום האחות שמח בשבילנו, הילדים האלה, אתם ובכלל כולם, בשבילנו הם כמו הילדים שלנו, ואכן הוכחתם את זה. ריגשתם אותנו, ואני מאחלת לנו, לי אישית, הצוות שלי, ובכלל לכל האחיות בארץ ובעולם, תמשכנה בעשיית הקודש, בשליחות, במסירות, בנאמנות, במקצועות, ואוהבת את כולכם. חג אחיות שמח!